החיים שלי לא לפי שנים, רק לפי אביבים. אביב אחד, אביב שתיים. סוכר, תשימו לבד וקחו עוגיות. עוגיות? עוגיות? כן. תמיד יש את זה סבתא עוגיות. מה שאני הכי אוהבת את זה, זה לראות אותו אוכל. גם אני. תגידי, הוא בכלל אומר לך תודה על כל מה שבישלת לו ועשית לו, משהו אומר. כל הישות שלו מרוכזת באוכל. הוא אף פעם לא אומר לו את זה ארוחה חמה. אני הלך לראות מה, למה הפרל הוא עובד. אתה בסקוטים? גם סבא שלה ידע ליהנות. תראי מותק, כשאני לא פה צריך להשקוט את העציצים. זה מה זה דבר שחי על הרגלים. אם משנים לו את המקום, הוא נובל. איפה היה סבתא? אני רוצה אותה. את צריכה כסף? כן. גם אני. אבל תורידי לי את הקשה של הלחם.